תרבות ישראלית, לגדול עם השירים. זה בית, ג' זה גם הגדול, מה היא דה?
ירושלים, ובייחד 106 ו-107 א' ב'
צריך לבוא עכשיו איפה שין ואיפה דב למנם נון סמך עין פצדי כוח ראשיתה יש ששונה שבע א' ב' א' ב' מצרים בגבע צבע א' ב' א' ב' ויוצאות עם חול מחניים א' א' ב' אותיות 22 א' מחניים
ירושלים וביחד מאה שש ומאה שבע א' ב' א' ב' מצרים וגבעות שבע א' ב' א' ב' ויצות עם כל מחניים א' א' ב' אותיות 22 א' ב' מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה דה? למנם נון סמך עין פצדי כוח ראשיתה מאה שש ומאה שבע א' ב' א' ב' מצרים בגבע צבע א' ב' א' ב' ויוצאות עם כל מחניים א' א' ב' אותיות 22 א' שלום וסף יהודה ונגמרה העבודה טס לכל המשפחה ולך לחלק
תת יוד כף למן נם נון סמך עין פי צדי כוף ראשיתה נשש ונשבע א' אוהל, ב' זה בית, ג' זה גל
ירושלים וביחד מאה שש ומאה שבע א' ב' א' ב' מצרים וגיבו צבע א' ב' א' ב' ויצוד עם כל מחניים א' א' ב' אותיות 22 א' ב' מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה דה? למנם נון סמך עין פצדי כוף ראשיתה מאה שש ומאה שבע א' ב' א' ב' מצרים בגבע צבע א' ב' א' ב' ויוצאות עם כל מחניים א' א' ב' אותיות 22 א' למנם נון סמך עין פצדיקו